אירופה, דעת קהל בעייתית, סטודנטים בקמפוסים, אלה דברים שמכרסמים בכוח של מדינת ישראל, וקובעי המדיניות חייבים לשים את זה מול עיניהם בכל פעולה שהם עושים. ואני רוצה להתחיל מהמדיניות, ואני שואל את עצמי, האם מדיניות המצור שישראל הכילה על עזה בשנים האחרונות היא א' אפקטיבית? אני חושב שהתשובה מוכחת בטילים שנפלו לנו לראש, שהיא לא אפקטיבית, היא לא עצרה את זה, לא את הטילים ולא את המנהרות. האם היא קידמה את מדינת ישראל בצד הלגיטימציה, לדעתי נכשלה כישלון חרוץ בדבר הזה, פגעה בדימוי של ישראל, פוגעת בדימוי של ישראל, והאם היא הביאה את חמאס לכך שיש לו מה להפסיד? התשובה היא כן, היא הביאה אותו למקום שבלי פתח למצרים אין לו תקומה, ולכן בסופו של דבר אני חושב שהמדיניות הישראלית, דווקא רוצה להתחיל מאיתנו, היא יש לה משקל גדול מאוד בהתנהגות של החמאס, וזה מתחיל מדיניות המצור. ואני חושב שמדינת ישראל שסופרת קלוריות וסופרת, ואני לא יודע כמעט, מעט מאוד מוצרים, אין להם שימוש דואל יוזר שנאמר פה, מביאה בסופו של דבר למצב של הפלסטינים בעזה, הסיטואציה שלהם היא כזאת, שהשימוש בכוח נראה להם כמוצא שאנחנו נצטרך לתמוך בכך, ותהיה להם שם בכך חזקה, להפעיל אותו, כי אחרת הם נחנקים. כבר המון זמן. נחנקים גם בסחורות, גם באנשים, והדבר הזה מכרסם לאור זמן. לפני עמוד ענן. כבר מזמן זה לא המציאות. סליחה? זה לא חדש. זה לא חדש, אבל זה יש לי משקל מצטבר של שנים, של שנים, של אנשים שלא יכולים לצאת ללמוד, שלא יכולים לראות את המשפחות שלהם, ומי שחושב שהדבר הזה לא חדש, אז מתרגלים אליו, ולדעתי זה לא נכון. הדבר הזה יש לו אפקט מצטבר ופוגע, ובסופו של דבר, כשבינתן עוד סיטואציות עם סיסטיביסטי, אז בסופו של דבר זה גורם להתפוצצות, אולי זה לא, יש תקופה של הכלה, אבל בסוף עם עוד מרכיב אחד להוגה הזאת, זה מתפוצץ. כי מצב היסוד הוא מצב בעייתי מאוד, ואני חושב שבמדיניות מדינת ישראל היא צריכה להבין שאם היא תקלה את החמאס או את החיזבאללה לדילמות שלהם, בין ארגון איסלאמיסטי לארגון שדואג לאוכלוסייה, בין ארגון שהוא שליח איראני לבין ארגון לבנוני, שם היא צריכה לחפש את החולשות של החמאס של הזה, כי אחרת אם אתה לוחץ אותם, נגיד זה אחרת. גם תיאוריית הדחיה, גם התיאוריה שנאמרת או לא נאמרת, שלחץ על אוכלוסייה יביא להעפת השלטון, לא הוכיח את עצמם, לדעתי. וזה לא קרה, לא בלבנון ולא בעזה, ולכן אם יש איזו מחשבה שאומרת, אנחנו נלחץ את האוכלוסייה, או בכוח צבאי, או בכוח של מצור, והם יעיפו את החמאס, דעתי, זה לא רק שזה לא קורה, אלא במידה מסוימת ההפך הוא הנכון. בהיבט השני, אני חושב שלמרות החממים והמדיניות הכירורגית והכל, התוצאות הן תוצאות קשות. מבחינת השיקולים שחוק מוסר ולגיטימציה, נכון שביום השני לכל מלחמה שתהיה, הטלוויזיות ימלאו בהרוגים אזרחיים, כי ככה זה נראה. אבל חסרה פה דירקטיבה, דרך אגב, אני חושב שזה לא טוב לשים את זה על הרמטכ"ל. הרמטכ"ל לא צריך לקבוע פה את הפרופורציונליות. וגם לא ראש השב"כ ולא אף אחד מהם. יש פה דירקטיבה חברתית, מדינית, שהדרג הפוליטי, בהיבט החיובי של המילה, בהיבט של ההסכמה החברתית, הוא צריך לקבוע את הגבולות של מה עושים ומה לא עושים. ומתי מנחיתים מכת ארטילריה שברגע אחד הורג את עשרות אנשים, ומתי לא, ומה מדת הסיכון לחיילים. אלה שאלות חברתיות, הן לא שאלות צבאיות. הצבא צריך ליישם את המדיניות. במובן מסוים, לפעמים אתה, אם פעם, במלחמות הקלאסיות, מפקד צבאי רצה פצצה כמה שיותר גדולה וכמה שיותר קטלנית, היום הרצון של מפקד צבאי צריך להיות לפעמים למשהו אחר. פחות פוגעני, פחות עם נזק סביבתי. למה? כי הוא צריך להבין כמפקד צבאי שהלגיטימציה שלו היא נשחקת בכל פעם שהוא חורג מהגבולות, וישראל לא נמצאת, והיא לא ארצות הברית, והגבולות שלהם אחרים, והביקורת עליה היא אחרת, והגבולות הלגיטימציה שלה היא אחרת. והדבר האחרון, אני אומר את זה כי באתי ממודיעין, אני חושב שחסרה פה, דיברת על זה ש... חסר פה הבנה של הצד המדיני, לא רק לדעת מה המטרה או מה היעדים, אלא הבנה של הצד השני. ואני חושב שאני כבר לא שם, אבל היום אין איזה גורם שמרגיש, אני חושב שהוא אחראי או מתכלל מספיק טוב את המצב בעזה. השב"כ עובד שם, למרות שזה כבר שב"כ, זה כבר לא מקום בשיטת הצבא, אמ"ן עובד שם, לא יודע מי עוד עובד שם, אבל מי אחראי על רצועת עזה בהיבט הכולל של הדבר? אני חושב שהדבר הזה צריך איזשהו חידוד וארגון מחדש של המחשבה, חשיבה, כי יש פה דבר מורכב, אבל כמו שהקימו בארצות הברית אחרי 9/11, איזה גוף מתכלל, שמונע אולי חלק מחוסר התיאום בין ארגוני המודיעין. אני חושב שהדבר הזה הוא נדרש אולי גם כאן, אני כבר לא שם, אני לא יודע, אבל זה ככה התחושה שלי כאזרח. והדבר האחרון, בהגדרת הניצחון, אני חושב, היא התקדמות של מדינת ישראל
צבאית, פוליטית, אסטרטגית, לכיוון של פתרון, לא ניהול הסכסוך, לפתרון הסכסוך. אם התקדמנו במילימטר, או במטר, או בחצי מטר, אז הצלחנו, ואם לא התקדמנו, אז לא הצלחנו. כמובן, במינימום משאבים של כוח אדם, ומשאבים פיזיים והכל, לגיטימציה. אבל זה הגדרת הניצחון היחידה שאני חושב שצריך לשים אותה מול העיניים. תודה רבה. תת אלוף ישראל אהרון, בבקשה. תודה רבה. היות ולא ידעתי שאלה השאלות שאני אצטרך לענות עליהן, אז אני יותר התכוננתי לחלק של הדמוקרטיה ולא לחלק של הטרור, אבל עדיין אני מפחדת מעמי איילון, אז אני אענה על התשובה של הניצחון. מוטעת, כן, מעבר. אז מבחינתי, זה כבר אמרו את זה, אבל אני פשוט תחזור, כי שירבתי את זה כרגע, זה ניצחון כשיש תשובה לאיומי האויב, והמצב בתום הלחימה יותר טוב מאשר היה לפני זה, ושבסופו של דבר יש הסדר מדיני. ככה החלטתי, זה כדי לתת, אני מקווה שזה מספק. עכשיו, אני בכל זאת רוצה להתרכז בסיפור של הדמוקרטיה, ואני חושבת שכשמדברים על דמוקרטיה, מדברים על איזשהם ערכים בסיסיים, מדברים על איזשהם דברים שקשורים לזכויות אדם, מדברים על איזה דברים שקשורים להומניות. עכשיו, ובגלל כל הדברים האלה, צריך להתייחס, הגיע הזמן להתייחס לאסטרטגיה של החמאס, שהיא שונה עכשיו, הוא פיתח תורת לחימה, שהיא מבוססת על זה שהוא מערב אזרחים. עכשיו, זהו האמל"ח האולטימטיבי שלו. וצריך להתייחס לזה כאל אמצעי לחימה לכל דבר. אם החמאס למשל היה מחליט שהוא רוכש או מצליח לפתח חמאמים, אני מבינה שזה המושג הלוהט עכשיו, אז אני בטוחה שצהל היה מוצא תשובה מצוינת לאיום די מהר. עכשיו, משל למה הדבר דומה? פיתחו אמצעים לפיזור הפגנות שנקראים כדורי גומי, כי הסתבר שבדמוקרטיות זה לא ממש מומלץ לראות באזרחים כאשר הם מפגינים. יש נוהג כזה. עכשיו, ריבוי נפגעים אזרחיים משרת את האסטרטגיה של החמאס. זה מה שהם רוצים להשיג. הוא מצטלם נפלא בכל ערוצי התקשורת. אבל מצד שני, אנחנו חפצי חיים, וקשה להתעלם מהעובדה שמנסים להרוג אותנו, וזה לא כך משנה אם הטיל שירו עלינו יוצא ממסגד, מבית חולים. רקטה, לא טיל. רקטה. לא ירו עלינו אף טיל. הרקטה, אבל ירו. אם אנחנו נמשיך ככה. עכשיו, אני חוזץ פני עתיד. עכשיו, זה לא ממש חשוב אם הוא יורה מעמדה צבאית, הוא יורה מבית חולים, כי בסוף הוא הורג אותך. עכשיו, אגב, פגיעה באזרחים מכונה אצלנו נזק אגבי. ויש לזה גם אמות מידה. הנזק שנלווה לפגיעה במטרות שיש בהם אזרחים לא יגבר על התועלת. וזה הכלל שקובע אם אנחנו נפגע או לא. עכשיו, השימוש שלהם באוכלוסייה אזרחית מאוד מאוד מקומם. זה מרגיז. אבל זה שאנחנו נתקומם על הציניות שלהם וזה שהם לא מוסריים, זה לא תשובה. כי בסוף אנחנו נהיה אלה שמוצגים כמי שעושה את זה. עכשיו אני רוצה להתייחס למשהו שנאמר פה על ידי ידידי עומר בר-לב. למרות שאני אומרת ידידי, אני הולכת לתמוך בך. אני רוצה לדבר על הסיפור האסימטרי. זה מאוד מתסכל להחזיק בכל העוצמה הצבאית הזאת, מבלי שיש לנו יכולת לנצל אותה. ולהיות חסרי אונים מול השימוש שהם עושים הצד השני באזרחים. ואולי בגלל זה אנחנו שבועים באיזשהו קונספט שאנחנו נורא הומנים ואנחנו נורא בסדר. הנה, אנחנו לא מוחקים את עזה מהמפה למרות שאנחנו יכולים. יש לנו את האמצעים לעשות את זה. אבל כל פגיעה לא מידתית... אנחנו לא יכולים. פיזית יכולים. לא בעולם המציאות. יפה מאוד. אבל כל פגיעה כזאת הופכת אותנו למה שאנחנו ממש לא רוצים להיות, בוודאי לא עונה על קריטריון של מדינה דמוקרטית. עכשיו, יש לי עוד משהו שאני רוצה להגיד על זה, אבל אני פשוט רוצה להיות קצרה. עכשיו, אני יודעת בוודאות, וגם הייתי במקומות שהייתי חשופה לזה, שהצבא עושה המון כדי להימנע מהרג חפים מפשע. אבל העולם לא מוחא לנו כפיים על זה שאנחנו
אני יודעת מה, נותנים קרוזים ואומרים לאזרחים להתפנות לפני שאנחנו מפגיזים את האזור. הוא גם לא מוחא לנו כפיים על דברים נוספים שאנחנו עושים, או שאנחנו לא, ברגע שרואים מטרה שיש באזרחים, לפעמים יש החלטה לא להפגיז. אבל זה לא נכון, וזה המסר שלי. זה לא נכון להגיד שאין דרך להתמודד עם האיום הזה של פגיעה באזרחים. יש אפשרויות, כמו שדיברתי על כדורי הגומי, יש וחייבת להיות דרך, אנחנו המצאנו את כיפת ברזל, לא אני, דני גולד, אבל בסדר, וצריך שאיזשהו סוג של מפעת, או תואם מפעת, יפתח, ייתן מענה לאתגר הזה שנקרא אי פגיעה באזרחים, ולא ניתן להם את הניצחון הזה. עכשיו, בסוף, זה נורא מקומם שמחפשים אותנו ורק אותנו, וכל הזמן הטלוויזיות פה וככה ואחרת, ומסקרים אותנו בצורה לא הוגנת. אבל בסופו של דבר, ואני חוזרת להתחלה, אני סוגרת המורשת, אנחנו בסוף צריכים הסדר מדיני. בשביל הסדר מדיני אנחנו צריכים בעלי ברית בקהילה הבינלאומית. בשביל שיהיה לנו בעלי ברית בקהילה הבינלאומית, הם צריכים להיות בעדנו. הם לא יכולים להיות בעדנו עם התמונות האלה. תודה רבה. תודה רבה, דוקטור ענת אורברג מרום, ואחר כך דוקטור מתי שטיינברג, ואחר כך רחל דולב. ואם מישהו עוד רוצה להירשם, אורי סגי רוצה, ורמי יסכם. אמירה הס, אם תרצי, אז את מוזמנת. בבקשה. קודם כל, תודה רבה. אני רוצה להתייחס לדברים, קודם כל, שלך, יוסי, ולהמשיך אותם, כי אני חושבת שדבר חשוב פה שאולי יוגדר בין השורות, או אולי לא הוגדר, ארגון החמאס הוא לא אמנם מורכב משלוש זרועות, שאנחנו יודעים שהמדינית, הצבאית, החברתית, ואני מתייחס כאן דווקא ובהכרח להיבט ולזרוע הצבאית שלו, הוגדר כארגון טרור, לא רק על ידי המערב, על ידי ארצות הברית, על ידי מדינות, מספר מדינות באירופה, הוגדר כארגון טרור, גם ובדגש על מצרים, ארגון טרור ואיום על הביטחון הלאומי של מצרים. בראש ובראשונה מצרים כמנהיגת העולם הערבי, ואם ניקח את זה כאן ובמקביל גם על ידי ערב הסעודית, לכל מי שידע או לא ידע, זה הוגדר כארגון טרור נקודה. עכשיו עם זה אנחנו לא מתווכחים, כי זו הגדרה שהיא בסך הכל, אמנם הגדרה פורמלית לצורך לא רק הדיון שלנו, אלא במתווה הבינלאומי, ובתור ארגון טרור שהזרוע שלו פועלת גם במתווה החברתי של עזרה או הכוונה חברתית סוציאלית לחברה הפלסטינית שסובלת ומתקשה בכלל לחיות ביום יום ברצועת עזה, אני מגדירה דווקא בהקשר הזה, או מתייחסת יותר נכון למונח ניצחון, וכמו שאתה הסברת באמת, במונחים של עלות תועלת. החמאס בהקשר הזה כארגון טרור לא היה לו מה להפסיד, היה לו הרבה יותר מה להרוויח ולצאת למבצע שכזה, בין אם זה לנסות רק כמה טילים על ישראל לבין אם זה לצאת למבצע של 50 יום. היה לו הרבה יותר מה להרוויח בהקשר של דעת קהל. והפורום וההקשר של המאבק מנקודת מבט של החמאס, לפני שאני נכנסת להקשר הרחב שאני עוסקת בו ומתמחה בו, שזה הג'יהאד העולמי, והחמאס הוא רק, איך אומרים, טיפ אוף דה אייסברג של הג'יהאד העולמי, הוא נחשב לחלק מהמחנה הג'יהאד, אבל לא הג'יהאד הסלפי, אלא המחנה הג'יהאד העולמי. אנחנו מדברים פה על ארגון טרור שבעצם רצה לשנות את הדימוי, התדמית הבינלאומית שלו בזירה הבינלאומית, המערבית אם תרצו, ואם ניכנס יותר פנים על המזרח התיכון, קודם כל בזירה הפנים פלסטינית, בזירה הערבית ובזירה המוסלמית, זה שלוש זירות שונות, ובסופו של דבר רוצה לשנות את המיקום שלו בתודעה הציבורית. אפשר לראות את זה בהכללה מאוד רחבה, ולכן אני לוקחת את המונח ניצחון כאן בהקשר הרבה הרבה יותר רחב, לא בהקשר הנקודתי שכמה הוא הרג וכמה הוא פגע, ואם הוא פגע כאן אצלנו גם במדינת תל אביב, so called, אלא בהקשר של מה הוא באמת שינה, אם בכלל בדעת הקהל. הוא עושה צעדים שצריך למדוד אותם ביום שאחרי, נאמרו קודם מילים וחשובות ביותר, שבאמת המונחים של ניצחון נמדדות רק בימים וחודשים ושנים הבאות, לא באותה נגזרת זמן של המבצע בלבד. וככה, כדי לנסות באמת לקצר ולמצות את הנושא עצמו, המאבק הוא לא רק מאבק צבאי, הוא לא רק מאבק פוליטי, זה מאבק תודעתי. זה מאבק על דעת הקהל, קודם כל, פנים פלסטינית, ובתוך הפנים פלסטינית אנחנו יכולים לחלק את זה בין רצועת עזה לבין הגדה המערבית. כמו שאנחנו יודעים, החמאס השתלט על רצועת עזה, לקח אותה מה שנקרא בכוח,
הוא לא הריבון, אבל הוא לא רחוק מלהיות החומים בעל הבית ברצועה, כשמטרה היום גם של ישראל, ובראש ובראשונה של ישראל, וכמובן גם של מצרים, ולנו יש אינטרס משותף עם מצרים בהקשר הזה, זה דווקא לתת את הכוח לרשות הפלסטינית, לאבו מאזן, ולא להשאיר אותה לידי החמאס. וזה כאן מאבקים של, מאבקים תמידיים, וזו הייתה אחת הסיבות שהחמאס רצה, פעל וחתר לשנות את פני המציאות. יש על זה, איך אומרים, הרבה מאוד סוגיות נוספות נלוות. אני, מבחינת קוצר הזמן כרגע, אני אקצר ואומר בזה שגבולות המבצע צוק איתן, ושאומרים מלחמה, או אם תרצו קצה, או תחילתה של מלחמה, זה אמנם סבב נוסף שלישי בחלון הזמן שנוצר לנו מהסוף העשור הראשון של המאה ה-21, אבל כל פנים זה אמנם לא הסוף, אבל אנחנו צריכים לעשות הכל כדי שבאמת יהיה לנו כאן שקט תעשייתי לאורך זמן, ולא עד הפעם הבאה או עד המסלול הבא, כשמאבק על תודעת דעת הקהל היא המלחמה האמיתית והיא המלחמה הנמשכת. אני אעצור כאן. תודה. תודה רבה. ניצחון לשקט תעשייתי ארוך זמן? סליחה? הניצחון זה שקט תעשייתי ארוך זמן? ניצחון הוא דבר מאוד מאוד יחסי. אני מנסה לתת לו פרמטרים או איזשהם קריטריונים. אומרת, ניצחון הוא זמני בהקשר שלנו כרגע. אי אפשר להסתכל עליו, אבל לאורך זמן כ... תודה. דוקטור שטיינברג. כן, מוזר בעיניי שאתה מציג תמונה שעל פיה אתה נאלץ להסתכל להגיון המערכה של היריב לגבי מהות ההישג, ואחר כך אתה טוען שהיריב לא זכה להישג, שהרי אתה לא רצית יותר מכך. אני חושב שזה פלפול לשמו, ובזה איננו תואם את, לפחות את הבנתי, איך רואה את הדברים החמאס. ניצחון והפסד במלחמה הם תוצר של מבנים תרבותיים. אמנם זה מושגים גנריים, אבל בסופו של דבר זה תוצר של האידיאולוגיה, של הפריזמה המחשבתית, השקפת העולם, של הניצים, היריבים הניצים בשטח מוגדר. ככה שאפשר לדבר על המונח הגנרי, מלחמות אסימטריות, אבל צריך להתייחס לייחודיות של כל זירה וזירה. ולענייננו, הזירה של עזה. מוזר בעיניי שעוסקים בזירת עזה מבלי לעסוק בסוגיה הפלסטינית בכלל. איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות? האם אין מחלוקת? מקופר ועשר, לא הייתי מבין שיש בכלל מחלוקת בין החמאס לבין הפתח. שאין הבדל תהומי ביניהם. על מה הם ניצים? רק על מי, על זה מאבק עירום לכוח? זה מי יוביל את האסטרטגיה. אני אזכיר דבר אחד, שלתדהמתי, אינני בטוח שאנשים שצריכים להיות מופקדים על הדברים האלה, באמת עיינו בספר הדוקטרינרי החשוב ביותר של החמאס. ב-2010 חיבר מוחמד ארמן, אסיר השפוט ל-36 מאסרי עולם. הוא היה בראש חוליית סילואן, מי שזוכר, שבין השאר ביצעה את הפיגוע בקפיטריה בהר הצופים. הוא חיבר ספר שנקרא ההתנגדות, המוקאומה פי דחיל, או מן דחיל. המוקאומה, ההתנגדות מבפנים. מבפנים תרתי משמע, זה גם מתוך בית הסוהר, וגם מתוך ראייה פנימית. והספר הזה הוא רק כתב אותו. זה סיכום האקדמיה של בחירי החמאס בכלא. כולל גם כן מי שמופקד היום על הפיגועים, נאסר ארורי, שהיה אז עדיין בכלא. סלח ארורי. כולל הוא. והוא אומר את זה במפורש. הוא אומר את הדברים במפורש, שזה על דעתם כולם. הדברים, מה שהוא אומר שם למעשה, הוא מציג את תפיסת המלחמה האסימטרית, מה שאנחנו קוראים אסימטרית. הם לא קוראים לזה אסימטרית. הם קוראים לזה או מוקאומה או מומנעה. מומנעה מלשון למנוע, המנעה. למנוע מישראל להשיג את מטרותיה. זה ניצחון, זה הישג. ובכן, אני אספר סיפור אחד.
שהם ישבו יחד, פתאום התברר לכולם שהייתה מטרת על אסטרטגית ב-2002 בעיצומה של האינטיפאדה, בעקבות יוזמת השלום הערבית, הייתה מטרת על לכל החוליות של החמאס, הרצחניות של החמאס. ומטרת העל היה לסכל את יוזמת השלום הערבית. זאת הייתה מטרת העל, כמובן, לפגוע בישראל, להקיז את דמה של ישראל, ליטול חלק באינטיפאדה, אבל מטרת העל, כפי שהוסבר לו, לארמן, אבל בהתוועדות עם כל שאר בכירי החמאס, התברר לו שלכולם הייתה אותה מטרה. לסכל את יוזמת השלום הערבית. זאת אומרת שלחמאס ולישראל הייתה אותה מדיניות. כן, בדיוק, בזבזו אנרגיה. אני חושב... רבי נבחן בשעתו. אני חושש מאוד שאילו היינו מדקדקים בדבריו של קופרווסר, היינו מגיעים למסקנה הזאת. היינו מגיעים למסקנה הזאת שיש אנטגוניסטיק קולאבוריישן בין ישראל לבין חמאס. אני נזהר ואומר, אין זהות של מטרות, אין זהות של אידיאולוגיות, נקודות המוצא שונות, אבל מה שקובע במציאות היסטורית זה המציאות של התוצאות או של ההשלכות. וההשלכות מובילות לאותן השלכות. לצערי. ובכן, על מה מבוססת גישת החמאס, כפי שהיא מופיעה בספר הזה? אגב, כל האמצעים נמצאים שם. כל האמצעים, מגשרי האסימטריה נמצאים שם. נשק רקטי עילי, מנהרות נשק תחתי. נמצא שם! איך זה לא הובן? מהרגע הראשון שהייתה מנהרה, שיש פה אמצעי לגישור האסימטריה. שלוש, כמובן, פעילות מתוך אוכלוסייה ואל תוך אוכלוסייה. ארבע, חטיפות, שזה גם כן נועד לגשר. חמש, זה עולה היום, וגם כן זה הופיע אז. הצסה של ירושלים. זה גם כן גורם אמצעי מגשר אסימטריה. כל זה מופיע בספר הזה. אני מוכרח להגיד שכמה חודשים לאחר מכן, ביקש ממני להיפגש איתי אחד מראשי המעריכים של החמאס באחד הארגונים המודיעיניים, והדבר הראשון ששאלתי אותו זה האם קראת את הספר הזה. לא, הוא לא קרא את הספר הזה. אני לא בטוח שהוא קרא אותו עד היום. אמרתי לו רק דבר אחד, אילו היית מקבל מסוכן ספר כזה, היית משלם לו $100,000. יש תקציר מנהלים? כן, היית משלם לו $100,000, אבל כשזה מופיע חינם באתרי החמאס, באתרי עז א-דין אל-קסאם, אתה אינך מקבל את זה, אתה אינך מחשיב את זה. ובכן, על מה מבוססת גישת החמאס הבסיסית? לישראל יש ללא עוררין, הם לוקחים את זה for granted, עליונות אופרטיבית צבאית, אין מחלוקת על כך, ללא עוררין. אבל בד בבד ישראל לוקה בחולשה אסטרטגית ממדרגה ראשונה. היא חושבת שבאמצעות העליונות הטקטית היא תחפה על החולשה האסטרטגית התאומית, המהותית. וצריך להיכנס לתוך הנישה הזאת ולנצל אותה. וזה באמצעות בדיוק ניהול הסכסוך, אבל ניהול כאשר החמאס מנהל. כאשר החמאס מוביל. אז מקבלים את הגיון המערכה של החמאס ואומרים שאנחנו מובילים. אני אומר עוד דבר אחד וזה אני אפסיק. יש הרבה מה לומר, ואני, כפי שאתם רואים פה, אני חולק על כל תג ותג, משפט ומשפט, בדברים שאמר קופרווסר. קלאוזיץ אמר שמלחמה היא מעשה כוחני במטרה לאכוף על האויב את רצוננו. לצערי, החמאס אוכף עלינו את רצוננו, יש לו נקודות חולשה, את רצונו, יש לו נקודות חולשה, יש לו נקודות תורפה, אבל אי נכונותנו לשחק במשחק האסטרטגי. החולשה האסטרטגית שלנו איננה מביאה לביטוי את התורפות המהותיות האלה. תודה.
תודה. תודה רבה. מה היא החולשה האסטרטגית, אולי רק תחדד שנייה? של ישראל, מה החולשה האסטרטגית? שישראל, אני אסביר, ישראל איננה, במובן הצבאי, איננה מסוגלת לממש לנכסים פוליטיים את העליונות הצבאית שלה. עכשיו אנחנו נעסוק בבית המדיני. ואת החולשות שלה. תודה. את אלוף רחל זולב. בתור עורכת דין, אני חייבת להתחיל עם הערת הזרה. אחרת זה לא יהיה... אלא היה... על ידידותי, את יכולה לבקר. כן. כחברה בצוות של חנובר ליישום דוח טירקל בעניין המשט על חקירת דיני המלחמה על ידי ישראל, אני מנע מלעסוק בדברים שבהם עוסקת הוועדה, אבל אני אדבר בכללי, ובאמת אחת השאלות שנשאלות ועלו כבר על ידי הרבה חברים בקבינט במהלך הלחימה, זה האם המערכה המשפטית מונעת מישראל את הניצחון שאיל מלא כן היה מושג בקלי קלות. איל מלא המשפטנים ואחד השרים אף הגדיר את הפרקליט הצבאי הראשי כאבן נגף בדרכה של ישראל לניצחון המוחלט והמלא והבטו לו. אז אני רוצה לשאול פה באמת שאלה אחת, אם היה לנו מידע מודיעיני למשל, שכל צמרת החמאס יושבת מתחת לבית חולים שיפה, וביום הראשון, כמו שהתחלנו את צוק איתן, את צוק איתן התחלנו באמת באפקטים רועמים ביותר, והשאלה היא באמת אם היינו יודעים, יש מידע כנראה, אני לא בסוד העניינים, אבל יש מידע כנראה, שיש שם חמלים מתחת לשיפה, אבל לא בטוח שהיה מידע שעניה ושאר הרמטכ"ל ושאר הגורמים הרלוונטיים ללחימה נמצאים שם. השאלה היא, נניח שהיינו יודעים, וישראל באמת יכולה לדעת באמצעים המודיעינים שיש לנו, שיפתחו אותם, שהם נמצאים מתחת לבית חולים, סביר להניח שהקש בגג, כלומר, הזרה לפני ההפצצה היא לא רלוונטית במקרה הזה, כי הראשונים להתפנות יהיו הנמענים העיקריים של ההפצצות. השאלה האם היינו עושים את זה, מבחינת המשפט הבינלאומי אולי אפילו בסוף היינו יוצאים מזה, יתרון מול נזק אגבי, יתרון צבאי מול נזק אגבי, במקום 51 יום זה היה לוקח שעתיים. השאלה אם יש לישראל א' את הלגיטימציה לעשות את זה, מבחינה מדינית ומכל בחינה שהיא. והדבר השני, האם אנחנו יכולים לעשות דרזדן בעזה או הירושימה או נגסקי? והדבר השני, האם מבחינה משפטית אנחנו יכולים רשאים לעשות את זה? מבחינת הלגיטימציה הכללית המדינית של מדינת ישראל, אנחנו רואים שאנחנו מתחילים בדרך כלל עם לגיטימיות משפטית של הגנה עצמית, ירי על כוחותינו, ומהר מהר אחרי שמגיעות התמונות הראשונות של הרוגים ונפגעים והריסות בתים, אחרי יום מתהפכת עלינו דעת הקהל. הסצנריו שהיה בצוק איתן בעצם הוא סצנריו שכבר ידוע, מוכר וידוע מעופרת יצוקה. תוך ימים מתכנסת מועצת זכויות האדם של האום ומחליטה ברוב, שם יש בהחלט רוב נגד מדינת ישראל, להקים ועדת חקירה לביצוע פשעי המלחמה של מדינת ישראל. מה שאני מנסה לטעון כמובן וטוענת זה יש לעשות הבחנה ברורה בין הלגיטימציה של מדינת ישראל לפעול בכלל, והיא קשורה בעיקרה בשטח התקשורתי, בשטח המדיני ובשטח האופרטיבי שדיברו עליו כאן, לבין השטח המשפטי הצר שבו אנחנו יכולים לפעול, והוא לא זה שמונע מישראל לבצע את הפעולות, אלא מה שמונע מישראל לבצע את הפעולות זה הלגיטימיות הבינלאומית בהיעדר תהליך מדיני, סתם לא אוהבים יהודים. אתם יכולים להגיד מה שאתם, אנשים אחרים ייתנו את ההנמקות ללמה ישראל
זוכה ללגיטימציה קצרת טווח, עולם האלה לגיטימציה בכלל, להבדיל מהלגיטימיות ברמה המשפטית. גם הפרקליט הצבאי הראשי הנוכחי וגם הפרקליט הצבאי הראשי הקודם טוענים מעבר לטענה של היעדר לגיטימציה במישור המדיני והתקשורתי של דעת קהל, שבעצם היריב שלנו, החמאס, משתמש בשיטה שקוראים לה לאופר, כמו שיש וורפר, יש לאופר, הוא משתמש בעצם בשיטה ובכלים משפטיים על מנת לעצר את ידי ישראל ולא לאפשר לה את המהלכים הצבאיים שבהם ואותם היא חפצה לבצע. הפצ"ר, שמעתי אותו בהרצאה לפני ימים ספורים, טען שאפילו נמצאו מסמכים שנכתבו על ידי החמאס שמתארים דוקטרינת לחימה של שימוש באזרחים כמגן אנושי, שימוש במסגדים, בתי חולים, מוסדות אונרה וכדומה, על מנת להביא בשיא המהירות, להבדיל מאיתנו שלא מצליחים לגמור מהר, הם מצליחים להביא בשיא המהירות לאובדן הלגיטימציה של מדינת ישראל, ובעצם על ידי כך לא לאפשר לה להשיג את המטרות הצבאיות או את הניצחון. ניצחון זה דבר שבאמת מאז ימי התנ״ך פחות או יותר, שם יש תיאורים של עיקה לפי חרב, הרס את העיר ואת בנותי המחר. זה אנחנו כבר מעבר לדברים האלה. טוב. לכן אני טוענת שמה שמדינת ישראל עושה ועשתה גם בעופרת יצוקה וגם היא עושה את זה עכשיו, זה הצורך לתת מענה לצד המשפטי, אם זה מבחינת הצבא, אם זה מבחינת המדינה. אם קבינט, יוצא שר מקבינט ואומר אנחנו נשטיח את עזה, זה בפירוש הזמנה לבית הדין הבינלאומי בהאג, משום ש מעשים של חייל או של קצין בדרג הזוטר שנמצא בשדה הם פחות רלוונטיים, כי בדרך כלל מידתיות והבחנה נבחנת על פי דרג המפקד הסביר ועל פי המידע שהיה לו, לכן בדרג הזה פחות באים חשבון איתנו. אבל שיוצא שר מקבינט ואומר נשטיח את עזה, נכבוש את כל עזה, נזרוק את התושבים שלה לים, זה ממש עלול להצביע על מדיניות, ואלה דברים שעלולים א' להשפיע כמובן על הלגיטימציה, אבל בזה אין צורך, והדבר השני זה באמת להביא אותנו ולכבול את ידינו מלבצע את המדיניות ולהגן על עצמנו. אחד הדברים הרלוונטיים לפתרונות אולי בזה תסיימי, כי יש לנו עוד כמה אנשים שרוצים לדבר. הזמן של הדיון הזה עומד לאזול. כן, אז אני רק עוד אגיד שני דברים. אחד, בעניין המשפטי, להבדיל מהלגיטימציה והתקשורת שעליה ידברו בין 7-9, בעניין המשפטי, ההבחנה והמידתיות, הטענה כאילו לישראל אין מספיק גב, זה לא מדויק הדבר הזה. אנחנו צריכים לראות את ה... אין לי זמן להיכנס לדיונים שנערכו בבית הדין הבינלאומי בהאג, ולהראות שבעצם הקביעות שנקבעו שם יותר מתיישבות עם הדברים שעושה ישראל, לפחות כשמדברים על זיכוי של כל הנאשמים ממשפטים ביוגוסלביה, בפורמר יוגוסלביה בעצם. לכן מה שאני אומרת שמדינת ישראל חשוב שהיא תפעל על פי החוק הבינלאומי, על פי אמות מידה שנקבעו בחוק, והדרך ישראל למזער פגיעה באזרחים וברכוש היא באמת על ידי קיום דווקני של החוק, והקיום הדווקני של החוק לא פוגע בישראל אלא לדעתי דווקא גורם לה לחוסן ומחזק את המעמד הדמוקרטי של מדינת ישראל בארץ ובעולם. תודה. עכשיו יש לנו מצוקת זמן, יש לנו 4 דוברים, אבל הייתי מציע שכל אחד ייקח 2 דקות, כי הזמן של המושב שלנו
הזל, אבל בשתי דקות אפשר לעשות המון. בבקשה, אמיר ההס. בתוך עזה ובטח בקרב פלסטינים במקומות אחרים, לא רק בעזה, הטרור הוא לא של, של חמאס, הטרור הוא של ישראל. אני לא אומרת את זה כאמירה מוסרית פה כאן, אלא פשוט אי אפשר להבין את המציאות אם לא רואים שכך אנחנו נראים כמפעילים טרור של מדינה. כבר ב-94 או 93 אפילו, שמעתי אנשי חמאס בעזה מדברים עם ציבור פלסטיני שחיכה, שהאמין שאוסלו יביא שינוי, אמרו להם, תאמינו לנו, הישראלים או היהודים לא מתכוונים להביא שינוי. 20 השנים שעברו מאז, כל הזמן מוכיחים לפלסטינים את צדקת הדברים של חמאס. זאת אחת הבעיות. החמאס יכול לתכנן דברים ובאמת לחתור להקמת מדינה מוסלמית בכל פלסטין, אבל החשוב הוא איך הציבור רואה ואם הציבור מקבל את הדרך שלו. במשך שנים רבות, וגם עכשיו היה ברור שהציבור לא מקבל. מה שמפתיע, למרות שישראל עשתה את הכל כדי להוכיח שהחמאס צודק במשך 20 השנים האחרונות. מאז האינתיפאדה הראשונה, בעצם רואים שני דברים עיקריים. ישראל עושה הכל בשביל לסכל את האפשרות לפתרון של שתי מדינות, כפי שהקהילה הבינלאומית רואה את זה וכפי שהפלסטינים ראו את זה. זאת אומרת, שתי מדינות, לא מה שאני קוראת פתרון 10 המדינות, כל הבנטוסטנים, אלא פתרון של שתי מדינות, עזה וגדה קשורות, מזרח ירושלים כמובן, גבולות 67, ובלי התנחלויות, בלי גושי התנחלויות. ישראל עושה הכל בשביל לסכל, ואחת הדרכים כדי לסכל, וזה התחיל כבר ב-91 ויותר מיד אחרי אוסלו, אחת הדרכים הברורות לסכל הייתה ההפרדה, הניתוק בין, עזה, בין רצועת עזה לגדה המערבית. זאת מדיניות חוצת ממשלות, עקבית מאוד, לא רק התחילה עם ההתנתקות ב-2005, פרס, רבין, שמיר, נתניהו, כולם היו שותפים למדיניות הזאת. ומה שמעניין, שמאז שהחמאס עלה לשלטון, הוא הצטרף למדיניות הזאת, כי גם הוא חתר להפריד את עזה מהגדה לשלב הביניים בשביל לבסס את כוחו בתוך החברה, בתוך החברה הפלסטינית ובתוך החברה, לא בתוך החברה, בתוך הפוליטיקה הפלסטינית ובתוך הפוליטיקה האסלאמית. דבר שני שקרה ב-20 השנים האחרונות, או מאז האינתיפאדה הראשונה, שקשור כמובן לסיכול של פתרון שתי המדינות, זה לא מקשיבים למסר של הפלסטינים, אלא רק כל הזמן משכללים את אמצעי הדיכוי של המסר הפלסטיני נגד הכיבוש הישראלי. כל הזמן יש שכלול טכנולוגי, והחמאס נכנסו לתוך לתוך המנטליות הזאת של שכלול טכנולוגיה. אני שמעתי אנשי חמאס מתפארים, הנה, פעם זה היה אבן, היום זה כבר טילים, או כמו שאתה אומר, זה כבר לא טילים, אלא זה רקטות. בתוך התיאולוגיה הפלסטינית של קידוש המאבק המזוין, חמאס נראית כמציבה כמציבה איזשהו סכר מול החוצפה הישראלית או מול השחצנות הישראלית. זה, ואולי זה אחת ההצלחות היחידות שנשארו לה מהמתקפה האחרונה הישראלית. היא התחילה בהוא הגדול, שבעצם הוא שוויתר או פתאום נזכר בגדה המערבית. ההוא של המתקפה, של הבחירה שלהם בכל זאת גם כן בהסלמה צבאית, היה, כפי שנאמר כאן קודם, היה תגובה לכך, למצוקה בגלל מצרים, ואז הם נזכרו בפעם הראשונה, זה כמעט 10 שנים, שיש גם גדה מערבית, שיש גם פלסטינים מעבר לפלסטינים בעזה, ושיש קשר בין שתי היחידות האלה.
כאן הם נכשלו, אבל הם לא נכשלו בזה שהם מול הסירוב הישראלי לפתרון, הדרך שלהם נראית, מציטה את הדמיון, לא בעזה, אבל היא מציטה את הדמיון של פלסטינים גם בישראל, גם בגדה וגם בחו"ל. תודה. אלוף יצחק איתן, אחר אלוף. אני אגיד כמה מילים על הסוגיה של הניצחון, כי בעצם האסטרטגיה שלנו, כפי שאני רואה אותה יותר ויותר, היא בעצם לא של פתרון הסכסוך, אלא של ניהול הסכסוך. ולכן מושג הניצחון הוא כמעט ולא רלוונטי, כי אנחנו כמובן מדברים על הישגים טקטיים של עצירות טקטיות בשביל להרוויח זמן עד ניהול הסכסוך הבא. והעובדה היא באמת שבשנים האחרונות עברנו מעופרת יצוקה לעמוד ענן לכל פעם איזה שם יותר יפה. בשביל להבין את זה צריך לקרוא את 1984, ובשביל יציבות שלטונית צריך לנהל את הסכסוך, ואז זה הניצחון. אוקיי, לכן אני אומר שבצורה הזאת, כשהאויב שלך... ג'ורג' אורוול, מי של... לא, אוקיי. בפתרון הזה שבו בעצם... זה זכר מבצע על שמו הזה. בפתרון הזה שבו כל הזמן אנחנו מסתכלים בעצם על האסימטריה בזה שאנחנו צבא גדול וחזק מול כמה טרוריסטים וזה קושי נורא גדול, בעצם יותר ויותר אנחנו מתחילים לראות איך הצד השני מנצל את האסימטריה לטובתו, כן? פה דוקטור שטיינברג ציין את זה, מתאבדים מול ירי, ילדים ונשים, מנהרות, חטיפות וכל הדברים האלה, הם בעצם נטרלו את העוצמות הצבאיות הענקיות, ולפעמים הן יותר יעילות ויותר רלוונטיות מלראות את הפצצות מה-F-16. זה פח יעיל, אז שוב אני שואל, כמו ששאלתי את עומר, אז למה הם הפסיקו לראות? כי בהישגים הטקטיים זה בדיוק מה שקורה, אנחנו יותר חזקים. הם הפסיקו רק כשהם הגיעו ל-60% תמיכה בדעת הקהל הפלסטינית. הם הגיעו ל-61, הפסיקו. שהם לא בדיוק זה העניין. בסדר. ולכן במקום שבו אין כל כך מה להפסיד, אז בסוף כשאתה חוטף על הראש איזה, בשלב מסוים אתה אולי עוצר, אבל להפוך את זה כאילו לאיזה הישג, ניצחון... הם קיבלו את התנאים שהמצרים הציגו להם ביום הרביעי. זה מה שהם עשו ביום ה-51. הם קיבלו את התנאים שהמצרים הציגו להם ביום הרביעי. לכן... אז מישהו צריך להסביר למה הם הפסיקו. בסדר, לכן ניצחון בעיניי זה כשהוא מוביל איזשהו מהלך, כמו שקלאוזוביץ' לפני מאות שנים כבר דיבר על זה, שבסופו של דבר הפעולה הצבאית צריכה להביא לאיזשהו הישג מדיני. ומה שאנחנו רואים, ובתור אחד שגם היה שם, אתה רואה כל הזמן הצבא המצוין הזה, כל פעם מוציא את ההרמונים מהאש, דואג לסדר את העניינים, ולא קורה מאחורי זה שום דבר. תסתכל על כל המבצעים ב-15 שנים האחרונות, שכולם, שאתה מציג אותם כהישגים וניצחונות, מאחוריהם לא קורה שום דבר מדיני. אז מה הרעיון בעצם? וכל פעם בא איזה אלוף פיקוד מסכן אחר, או רמטכ"ל אחר, שמתחת ל... אני לא יודע איפה, מוצא כל מיני פתרונות מאולתרים ומצליח להשיג את אותו שקט, שאמור לאפשר לדרג המדיני... לפתח את המדיניות או להשיג הישגים מדיניים, וזה לא קורה. אבל הוא לא מקבל מהדרג המדיני יעדים. לא משנה. אז ככה שבשורה התחתונה, אנחנו בעידן... זה לא בהכרח בגלל זה שלא השגת את ההישג הצבאי. יוסי, יוסי, לא ננהל את זה ככה. ודאי שזאת המורכבות. ולכן אני חושב שאנחנו במציאות שבה האסטרטגיה שלנו היא ניהול הסכסוך, אז אנחנו לא יכולים להגיע לשום ניצחון אמיתי. תודה רבה. והדברים האחרונים שיאמרו בסבב הזה יהיו של האלוף מילואים אורי סגי, ואחריהם נצא להפסקה קצרה של 10 דקות. למדתי ולימדתי קודם, כולכם למדתם, שעם הספר לא תמיד קורא ספר. אז גם אני לא קראתי את העניין, אבל אני רואה ממש בתשליל די נגטיבי, הפוך ממה שיוסי ראה כ... הישגי או כישלונות החמאס במבצע. הרי מטרתו לא להכריע ולא לנצח, הוא שרד וירה 51 יום. הוא הצליח לגרש תושבים מגבול מדינת ישראל, הוא הצליח. הוא גרם לתסכול ונרגנות בדעת הקהל הישראלית בצורה רצינית. הוא הצליח להשתמש בנפגעים האזרחיים לתועלת יחסי הציבור המדיניים שלו.
הוא כמובן דומה, זה דבר והיפוכו, המדיניות שלו היא לא זהה למדיניות ישראל, והיא דומה, לנהל את הסכסוך, ובזה הוא מצליח, ולדחות כל נשק אחר, קרי יוזמה מדינית, וגם בזה הוא מצליח. אני צריך להודות ביושר שגם הצד הישראלי לפעמים מצליח בזה. זאת אומרת, זה יכול להביא לדטרמיניזם שישתקף, אולי לא הבנתי מדבריך, זה מביא אותי לציטוט של ראש הממשלה אחד, לא אגיד את שמו עכשיו, שאמר, אני אומר לך ואני מבטיח לך שלנצח בימי חיי לא נרד מרמת הגולן. זה מלמד שראשי ממשלה חיים לנצח. זאת אומרת, הדטרמיניזם על העתיד לי לא ברור, אולי לך ברור, אני בעיני החמאס כפי שאני מבין אותם, הוא לא הפסיד, הוא גם אפשר לשינוי מציאות. החל מדייג, דרך פתיחת מעברים ישראלים והגברתם, הדברים שהשימוש בכוח, והוא לומד ששימוש בכוח עובד עלינו. עוד שתי הערות, כי הזמן קצר. אחד, אני מזהיר, אם מותר לי, זה נשמע ככה קצת פטרנליסטי, מאשליית כיפת ברזל. דווקא נוכח הישגיה המדהימים, זה מאגר, ולא רוצה לפגוע ברגישות הביטחונית, המאגר הוא לא בלתי נדלה, ואם יש סכסוך דומה, עם החיזבאללה שם, למדינת ישראל יש בעיה בעורף חמורה בהרבה. ולכן מי שאומר, אנחנו מוגנים ואפשר לנהל 51 יום את העניין, הגענו על קצה טיפות הדלק ויותר להוסיף. עזר לנו מי שעזר לנו בסיבת, יוסי, תעזוב, בוא לא תגרור אותי לדברים שאסור להגיד אותם בעניין הזה. זאת אומרת, במאבק עתידי, יש פה בעיה מאוד רצינית, ואני מוצא לנכון לומר, ואני רוצה עוד דבר אחד להגיד, והוא נראה לי, ובזה אני באמת מסיים. העלות תועלת של המבצע הזה בלתי נסבלים. במובן הצבאי, אני לא אפרט שוב את הדברים האלה, לא היה כתקדים על שפיכת התחמושת והאמצעים והטכנולוגיה במבצע מוגבל, לעומת אפילו השוואה למלחמות גדולות. בלתי סביר בעליל, ממש. ואחרון חביב, צה"ל הוא הטרגדיה של הסיפור. הוא איננו יכול לספק השגת מטרות בחלק גדול מהאיומים שיש על מדינת ישראל בכלל. ולכן באמת ההליכה הישיבה על הגדר בשתי סיפים. ולכן לפי דעתי, כמו שאמרתי קודם, אני חוזר עוד פעם על החסם בזה, זה תם ולא נשלם, צפו להצגה הבאה. תודה רבה. קומנדר יוטן, would you like to say something? Would you like to address us? No, as the deputy defense of attaché at the German embassy, I don't feel entitled to criticize Israeli operation or to praise any assessment. You can always praise it. Maybe it would be interesting to talk about the lessons identified and sometimes the lessons learned that the German side had during more than 10 years of operations in Afghanistan, which was asymmetric too. And I think one of the most important lessons we made was that there's no victory. If you try to fight an asymmetric war with conventional forces, if you try to adhere to the rules that you have, being a democratic country, you know, the human rights and humanity and all these rules, if you adhere to that, there is no victory with military means alone. I think we found out that the military can provide some kind of a safe environment, which can be the basis, or which must be the basis, for what our chancellor calls the comprehensive approach, which means you need to get these people education, you need to get them rule of law, you need to get them some kind of an economy, you need to get all these 18-year-old young males who don't have a job, who don't have an education, who don't have a woman, who don't have money, you need to get them off the streets. You need to give them good governance, and you need to give them a perspective, because at the end of the day, these people are not born into this world to become a terrorist. They become a terrorist for grievances they have, for problems they have, for not having perspective. And as has been said before, there hasn't been a victory. Some people have been talking about management. As long as you don't attack the root causes of these problems, as long as you just fight the symptoms,
you are just managing a conflict. You are not bringing the conflict to an end. And that's the lessons that the Germans learned, and the whole classic military strategy. You know, as militaries, we talk about centers of gravity. We want to identify the enemy's center of gravity, destroy this, and then this is victory, and then we have peace. Now, where's the center of gravity of terrorists or of asymmetric forces? Their center of gravity is, for example, the population. Do you want to destroy the population? You cannot do that as a democratic army. As Admiral Ayalon said in his statement, there's certain rules that we have to adhere to and that we cannot break, even if we know we need to break it. And as Clausewitz said 200 years ago, if you're not willing to wage a total war, then don't go to war, because you cannot achieve victory. And I think that's a big problem in asymmetric warfare. And again, the military means are just not even curing, but they are trying to contain the symptoms. It's like mowing the lawn. Now, in Germany, in summer, it rains a lot, so you have to mow your lawn every week. And I remember seeing that cartoon in the Jerusalem Post during Operation Protective Edge, where politicians and militaries were mowing the lawn, and right behind them, new grass and rockets were coming up. As long as you don't work on the roots, that's what you have to do. Thank you very much for this illuminating remarks. תודה רבה לכל המשתתפים. אתם מוזמנים גם לסנדוויצ'ים וגם להישאר לחלק השני של הדיון שינוהל על ידי דוקטור תהילה שוורץ אלטשולר.